כן, נמשיך פה עם המים אני לדי דיטור של חובו, ואנחנו נוחזים בסעיף ה'. אז עד כאן מה שהרבי הסביר, זה שמה ההבדל בין מלך בסודה ומלך ביכולוי. וזה ההבדל בין חידש אלו לחידש תשרי. וכלולוס הביור היה שמלך, שתי הבדלים שיש בין מלך בסודה למלך ביכולוי. ההבדל הראשון זה במדרגס הגילוי, וההבדל השני זה בהספשטוס של הגילוי. לאיזה מקום מגיע? הגילוי עצמי ולא שנה רב. מדרגס הגילוי, אז תשרי זה דרגה יותר גבוהה, מלך עם הכסר, המלך עם הלבושים, המלך ביכולוי, זה דרגה שיותר גבוהה, שאין כן באלול, המלך הוא לבוש בלבוש הסודי, זה דרגה נמוכה יותר. אבל לידור גיסא, ונגיע לעצם הגילוי, להספשטוס, עד איפה הוא מגיע, אז דווקא באלול, המלך מגיע לסודי, וכל אחד ואחד, גם הרחיקים בייסר, יכולים לקבל אותו. אחרי זה הרבי הסביר שהחידוש בעניין של אלול, יש בזה שני פרוטים. שהעבדה לקבל את המלך, זה לא צריך להיות עבודה מאוד גדולה. בראשון צריכים להיות סורי המלוכה, צריכים להיות מובחורים, צריכים להיות יחיד הסגולה, שבעבדה זה דרגה גבוהה בעבדה. ביטל של עירי לא, בדרגות של העבדה גדולה. מה שאין כן באלול, זה לצאת לקבל פני המלך. שבעבדה זה התנועה של קבול הסייל, שזה עיקר התשובה ולא שנה אלתורה בבטניה. שתשובה זה... זה לא שוב וקבל אל מלכו שמיים, שזה הנקודה של קבל עשי אל מלכו שמיים. דבר שני, שעד גדל האילוי של חידש אלול זה, שאפילו יהודי שנמצא במדבו, ועד הרב, כל המטרה שהמלך יורד לסודה, זה שיהודי שנמצא במדבו, במדבו דלאום הזה, זאת אומרת שנמצא בתכליס הריחוק מליקוס, גם הוא יכול בחידש אלול לקבל את פני המלך וצאת מהמדבו. וזה שהמלך יורד לסודה ולא להעמיד בו, כי מיד בו זה קליפה שם לא יושב אדום שום. אבל האיש, היהודי שנמצא במיד בו, שהוא לא מיד בו, יהודי אף פעם הוא לא מיד בו. הוא בחינה סודה. אז המלך מתגלה אל היהודי, אל הנשום של איש שנמצא במיד בו, וזה שהמלך מתגלה אליו, זה נותן לו את הכוח, שהוא יהיה לו להתגבר על הניסיינס ועל הלומד וסתירים. כמו שהרבי מדגיש, שרגע שיהודי רק רוצה לקבל פני המלך, הוא רוצה לעשות תשובה, אפילו שבפעיל עדיין הוא לא עשה, אבל עצם הרוצן, זה כבר מתקבל בסבב פנים יופי. שעל פי זה הרבי מתחיל את הרץ, כאן אנחנו אוחזים באמצע הביור, את הקושייה שהוא שאל במיימר. אחד הקושיות שהרבי שאל במיימר, שלחייר, העניין של מקבל לסכולו בסבב פנים יופי, זה בער פנים שיח הקייס, זה כבר אחרי העבדה. זה כבר הגילוי שמגיע אחר כך. מה זה קשור עם אלו? למה אל תראה במביא את זה בתור עניין באלו? לפי החידוש של הרב פה, בעצם זה חלק מהכוח של הקדוש ברוך הוא נותן לנו בשביל העבדה של תשובה. העבדה של אלו זה עבדה של תשובה. תשובה של אני לדידי. אבל מכיוון שהבן אדם הוא שווי במדבור, שווי ביד יצרי, וגם כשהוא רוצה לעשות תשובה, עדיין יש לו הלומס וסתירים קשים, והוא לא יכול לבצע את זה, להביא את זה בפועל. אז כל התהליך שהמלך יוצא בסודה, וגם שמקבל סבב פנו יופס, וגם שמר פנו שחק קריס, כל השלושה שלבים האלה, זה הכל כוח שהקדוש ברוך הוא נותן, שהאדם יוכל לעשות את העבדה שלו, של אני לדידי. אז בעצם זה לא הגילוי שאחרי התשובה, להפך, זה הכל עניינים שהם בשביל לעזור ליהודי בעבודת התשובה גופה. ואנחנו באמצע העניין פה. אז בסוף סעיף ד' הרב אמר את אבות הראשון. שמגיע חידש אלול מתעורר יהודי הרצון, על ידי זה שהמלך מגיע לסוד, מתעורר אצל יהודי הרצון לקבל פני המלך. זה הרצון לצאת מהמדבור לקבל פני המלך. אבל הרצון לבד עדיין נשאר ברצון. עדיין הוא כל כך פגרב, כל כך שבוי, שהוא לא מצליח להשתחרר. יש לו ניסיינת גדולים. אז על ידי שהמלך לקבל בסבב פנים יופיס את הרצון הזה, זה נותן, עושה, מגביר, נותן יותר תקף לרצון הזה, ולהתגבר על המניעס ועיכובים. וכאן הרבה ממשיך סעיפי. עומי סיבה, מה אימר? מה הרפונים? סייך הכס לכולו. אחרי שיש את המקבל בסבב פנים יופס, את הרצון הזה שהמלך מקבל בסבב פנים יופס, יש עוד עניין שזה גם כן חלק מהכיח לעבדה. זה לא הגילוי שאחרי העבדה, זה גם זה כיח. שהמלך מראה פנים סייך הקודש. שהרבי שאל קודם שתי שינויים, מקבל ומראה, פנים יופס, פנים סייך הקודש. כאן הרבי יסביר את זה באופן נפלא.
החילוק בין מקבל בסבר פנים יופס למראה פנים שייך הקייס הוא ולא שמקבל נפל על דובו שיש להם מקדם לפני שקיבל והוא מקבל את הדובו. כשאומרים מקבל, מה פשט? שיש מציאות שמגיע מבחוץ והוא מקבל את זה, מקבל משהו שהיה כאן קודם, הוא רק מקבל את זה, זה אבות מקבל. מה שאין כן מראה פנים שייך הקייסו, שהפנים שייך הקייס שלו זה כבר היה גם קודם, שיש גם לפני שמראה. ומראה מגל את זה, מקבל זה מחוץ לפנים, ומראה זה מפנים לחוץ. זאת אומרת, מקבל זה, הדבר כבר נמצא, אני רק קיבלתי את זה, ומראה זה לא. יש לי את זה גם קודם, אבל זה היה באלם. אני עכשיו מראה את זה מן האלם אל הגילו. מה זה אומר ברוך ניסיוני בנגיע לקדוש ברוך הוא וכנסת ישראל? מסביר הרבה וזהו, אחרי שאימר שהמלך מקבל את כולם בסבר פנים יופס, מייסיב, שהוא מראה פנים שייך הקדוש לכולם. מה זה שני הדברים האלה? זה שהוא מקבל בסבר פנים יופס, הוא כמו שהרבה אמר בסעיף ד' שהרוצן דה העם להגביל את פני המלך, מסקבל אצל המלך בסבר פנים יופס. שלב ראשון זה אחרי שהיהודי מתעורר בתשובה, והוא רוצה לקבל פני מלכות שמיים, הוא רוצה לקבל פני המלך, כמו שאמרנו, הרצון. יש לו רצון לחזור בתשובה, לחזור, לרצון לקבל מלכות שמיים. אז הרצון הזה שנמצא אצל היהודי, הקדוש ברוך הוא מקבל מבחוץ כביכול, כאילו מהיהודי, הוא היהודי הראה הרצון שהוא רוצה לעשות תשובה. הוא רוצה לשוב לקדוש ברוך הוא, אז המלך מקבל את הרצון הזה. ולא סתם שהוא מקבל את זה, הוא מקבל את זה באופן של סבר פנים יופס. פילוסום באבוס קבל ברוצן, איך אומרים בתפילה כל בוקר, כן? בכל תפילה בעצם, בבוקר, בערב. פילוסום באבוס קבל ברוצן, כי לקדוש ברוך הוא מקבל, אז פה אבות הוא שאפילו הרצון לקבל אלו מאחור שמיים, הרצון הזה שהיהודים מתעורר בתשובה, אז הקדוש ברוך הוא מקבל את הרצון הזה, ואיך הוא מקבל את זה? הוא מקבל את זה בסבר פנים יופס, בתהליך דיגם פנים. זה נקודה ראשונה. הווידה סועם מתקבל אצל המלך. והאיסוף את דמרי פונים שייך הקייסו, כמו שאמרנו, מרי זה מלמייל ולמטו. מה זה אומר? מה זה מוסיף? אז הרב אומר פה מאוד עצום. כשמסעיר ברוצן לסיס תשובה, רגע שיהודי מתעורר אצלו הרצון לתשובה, נמשך לו הגילוי דפונים שייך הקייס דלמיילו. מלמיילו מגלים לו דברים כאלה שזה כבר יותר גבוה ממעבודה שלו. דברים שיש אצל הקדוש ברוך הוא מצד עצמו, שיש את המדרגה של פונים שייך הקייס, שלמיילו. וזה מתגלה ליהודי אחרי שהיהודי מתעורר בתשובה. מה זה העניין של הפונים שייך הקייס שלמיילו? התיינוג, שחויק, דה מלך עצמי. שחויק זה ווד של תיינוג. אז אם מולי שחויק פינו. עניין השחויק זה גילוי התיינוג. כמו שרב עכשיו הולך להסביר. אז ממילא יוצא שהפונים שייך הקוי של הקדוש ברוך הוא כביוכו, זה התיינוג העליין, תיינוג העצמי, שיש אצל הקדוש ברוך הוא. כי אם חומקר חיים, בעיר חנראה, זה המוקר חיים, זה המוקר התנוגים, אל תראה, ומדבר על זה בלקוטי תרא. מוקר חיים... זה מוקר התענוגים, זה התענוג העצמי. מוקר חיים בגימטריה שחויק. זה אותו גימטריה, כן? 414, נכון? מתאים? שחויק זה 414. מוקר חיים זה גם 414. זה גימטריה של כמה דברים. אין סוף, מוקר חיים, וכולי. יש כמה... ואהבתו. יש כמה מילים שיש להם אותה גימטרי. אקופונים. אז השחויק של הקדוש ברוך הוא, פונים שייך הקייס, זה התיינוק של הקדוש ברוך הוא בעצמו, שלמעלה מהאבידוסם של ישראל. זה עצם התיינוק. זה תיינוק זה, ולמיילו מהתיינוק, זה פונים יופי שמסעיר עושה תשובה. יש, אתה פונים יופי, זה גם תיינוק. פונים יופי, זה ביטוי של תיינוק, כן? כך כתוב, אכסידס תמיד, כשרבי אבור הוא גילה, תיספת אחד את הצועב ופונוב. זה סוג של, כן, זה הצועב ופונוב, סבר פנים יופס, זה ביטוי של תיינוק. אבל זה שתי דברים שונים. יש תיינוק שמגיע מהאבידוסם של ישראל, שיהודי עושה תשובה או רוצה לעשות תשובה, מתעורר, אז הקדוש ברוך הוא מקבל את זה
זה תיינוג בדרגה נמוכה יותר, תיינוג מעבידו, מהמקבל, מעבידה, ויש אבל תיינוג העצמי, הקדוש ברוך הוא בעצמו, בדרגה העצמית שלו, שזה עמוק החיים, זה התיינוג כפי שזה בקדוש ברוך הוא בעצמו, וזה למיילו מהתיינוג שמסעיר תשובה. כמבור במוקם אחר, ושירש הסחויק, פונים שייך הקיץ, ובעצמוס התיינוג, תיינוג העצמי הבלתי מורכב, שלמיילו מתיינוג הבו על ידי דובו, תיינוג המורכב. יש בחסידס סוגיה שלמה, זה מוסבר בכמה מקומות, כאן הוא מלמטו, מציין תרס חיים, יש את זה גם בסמך וו, וגם כמה מאוד במים של החסין, אלו שפה כבר, כן, זוכרים עדיין, לחודדי, שם המובע גם כן, שיש שתי בחינס בתיינוג, יש תיינוג המורכב ויש תיינוג העצמי. יש יותר משתי דרגות, בכלול מדברים משתי דרגות. יש תיינוג המורכב ויש תיינוג העצמי. תיינוג המורכב זה התיינוג שאנחנו מכירים בכלל בחיים. זאת אומרת, בן אדם מקבל תיינוג מדברים מסוימים. וזה גוף, יש כמה סוגים, יש תיינוג רוחני, תיינוג גשמי, יש תיינוג תמיד כל מיני משלים. יש תיינוג באכילה, יש תיינוג בניגון, יש תיינוג באסכולה. זה סוגים שונים של תיינוגים מן הקוצה לקוצה, אבל הצד השווה שבוהם, שהתיינוג מורכב משני דברים. יש כוחות הנפש, יש כוחות הנפש, כך השכל, כך המידס, כל מיני סוגים כוחות שונים. והתיינוג זה משהו מאוד מאוד עמוק בנפש. סידס הרי תיינוג זה הכוח הכי עמוק בנפש. תיינוג זה המרחב של הנפש עצמו. תיינוג זה למיילו מרוצן, בלושנה ידוע, אין למיילו מעינג. עינג זה יותר גבוה מרוצן, יותר גבוה מכרם, שייך כרח פנימי, ואולי זה הכרח הכי הנורוג בנפש. אבל, מתי התיינוג מתגלה? כשקורה איזה מייסה, ושהתיינוג מצטרף עם המייסה, זה נקרא תיינוג המורכב. אתה לומד, אז יש את השיחו, והתיינוג נמצא יחד עם השיחו. ועל דרך זה בכל כך וכרח, כרח תיינוג המורכב. יש אבל תיינוג העצמי. תיינוג העצמי זה לא תיינוג מדבר מסוים. זה, זה, זה מצב נפשי, ונגיד היום, נגיד, נגדיר את זה, זה דבר, דבר דק, אבל זה, אפשר להגיד, כאילו, זה סוג של מצב נפשי שלא נובע ממשהו ספציפי. לא, למדתי משהו, מתענג מזה, או יש לי משהו מסוים, קיבלתי מתנה, ואני, עבדתי על משהו, עשיתי מה... אלא יש איזה סוג של תיינוג נפשי שהבן אדם בנפש נמצא בתנועה כזאת של מרחב. מרחב הנפש. הנפש נמצא במצב שלא חסר לו כלום, הוא לא צריך כלום, טוב לו עם עצמו ועם עם העצמיות שלו. זה לא משהו ספציפי שפעל, זה נקרא תיינוג העצמי. חסיר בשבס אומרים, קורס השבס עינג, זה לא עינג מהקוגל שאתה אוכל. העולם חושב שהקורס השבס, העינג נובע מעניינים ספציפיים. נכון, כך כתוב גם בהלוכה שצריכים, אבל בעלי בידי אמס, שירש העניונים, כן? אז תיינוג בעצמוסי, זה הנפש נמצא במצב שאתה, אני כתוב שם שבס, הלשון שמובא תמיד, כל מלאך תוכה עשויו. זה לא בגלל מה יעשה פה. זה כאילו, הנפש נמצא בפלניטות, בסוג של מצב כזה שלא לא, לא חסר, לא צריך כלום, לא חסר, הכל נמצא, הכל בשלימות. אז זה תיינוג העצמי, כן? פעם הרב פברנגן היה, הרב דיבר פעם על הסוגיה, חסידס, תיינוג רוצה וזה, תיינוג עמוק, אתה היה צריך בבסיס קיר את אבות. הרב אמר שכתוב בקבולה וחסידס, שליל שבס זה תיינוג עמוק כבדי, ושבס ביום, אז מתגלה תיינוג העצמי. אז הרב אומר, ככה בצחוק הרב אומר, אני רוצה לשאול פה, בפברנגן, מי מכל אלו שיושב פה, יש לו עכשיו הרגש של תיינוג העצמי, יושבים, זה היה שבת ביום, הרב מצוות, מי יושב היום, מי יש לו תיינוג העצמי? אין לו, יש הרב עשה כזה בדיחוס עם העניין. אבל המיתוס העניינים זה שתי דרגות בנפש. מה זה אומר למיילו? גם כן. בליכוס, הכל הרי מבשור יער זה ליקה, זה הכל מאוד אומר לי, אז כמו שאמרנו, מוקר חיים זה תיינוג הליקי, מוקר התנוגים זה הקדוש ברוך הוא בעצמו. אז גם למיילו יש גם שני דרגות. יש מה שאומרים שהקדוש ברוך הוא נחז רוח לפוני שומעתי ונעשה רציני. תיינוג שהקדוש ברוך הוא מקבל מפעולה שיהודי עושה, יהודי מקיים מצווה, הקדוש ברוך הוא מתענג, יהודי לא מתאר, יהודי לא מתענג, עוד יותר, כשיהודי עושה תשובה, עוד יותר. עוד מעט נראה באורס. יש אבל תיינוג של הקודש ברוך הוא בעצם. לא תיינוג ממעשה מסוים, אלא דרגס התיינוג,
שעשוי המלך בעצמוסי, ככה זה נקרא בלושן הקבולה. שעשוי המלך בעצמוסי, כשבורך הוא בעצמי סתיינו, בלי, לא מדרגה, לא מעבידה מסוימת. אז זה מה שאומר פה, זה ההבדל בשתי הדרגות. בדרגה הראשונה, כשיהודי עושה תשובה, מתעורר בתשובה, לפחות רוצה לעשות תשובה, אז יש פה פעולה של האדם, וזה מעורר למיילו תיינוק, אבל זה תיינוק המורכב. תיינוק של הקדוש ברוך הוא מהפעולה של היהודי. אז זה כביכול סוג של תיינוק המורכב. הפעולה של היהודי והקדוש ברוך הוא מתענג בשני הדברים ביחד. זה תיינוק שמורכב מהווידע. לכן זה דרגה יותר נמוכה. זה כבר האורס התיינוק, זה לא עצם התיינוק. אבל אחרי זה מתגלה, מראה, מלמיילו, הקדוש ברוך הוא מגלה ליהודי, בחינה יותר גבוהה, מגלה לו את התיינוג העצמי שיש אצל ליכוז, וזה המשהו בין הריח. עכשיו הוא יסביר מה זה אומר בעבד. סתם ועוד קטן, לפני שממשיכים הלאה, עכשיו יצא, אמרתי לכם, הגויס, עכשיו יוד קודש של הרבי, על המיימר, אז גם פה הרבי משנה מילה אחת, שיש בזה משהו נפלא. זה עכשיו יש את הקסביאל, ראיתם את זה, את הגוף קסביאל קדש, שהרבי תיקן, אז רבי יעל כתב, הוא הרי הכין את המיימר, אז הוא כתב, על המילים האחרונות, עצמוס התיינוק שלמיילו מתיינוק הבו, מאיזה דובו. כך היה כתוב. תיינוק המורכב. הרב מחק את המילה מאיזה, וכתב על ידי. ההבדל. זה בפשטוס, תיינוק המורכב, זה שהתיינוג מגיע לא מהנפש עצמו, אלא התיינוג מגיע מדבר מסוים. כמו שאמרתי, אכלת משהו, ניגנת משהו, למדת משהו, ומזה קיבלת תיינוג. מאיזה דובו. אבל הרב לא אהב את המילה מאיזה דובו. כי בעצם התיינוג לא מגיע מהדבר. תיינוג זה, כמו שאמרנו, תיינוג זה הנפש עצמו. על ידי, כן? תיינו גם מורכב זה שעל ידי הלימוד או הניגון יתעורר אצלך תיינו. תיינו עצמו תמיד זה משהו נפשי, אבל מה? מכיוון שזה מגיע על ידי דובו, אז התיינו גם מורכב, זה לא תיינו עצמי. מה שאין כן, יש תיינו עצמי שזה לא מגיע על ידי שום דבר, זה התיינו של הנפש עצמו. סתם, דיוק של מילה, אבל זה, יש לזה גם, זה דיוק בטכן. יש לימאו, ואין אין פעמים שאיך הכויס בענים של הוא, התיינוק דלמיילו שבישראל עצמו, אומר עכשיו הרב בעברות נפלא, מה זה בליכוס? מה זה אצל הקודש ברוך הוא כביוכל, הדרגה הזאת שנקרא התיינוק העצמי? מה זה למיילו, תיינוק העצמי? מה שייך בליכוס, מה זה אומר בליכוס המדרגה הזאת? אז הרב אומר פה, תיינוק העצמי בליכוס, הכוונה שהקודש ברוך הוא, יש מקום, יש דרגה, יש עניין ששם ישראל וקודשו בריך הוא כל אחד, זה לא הוידוסום של ישראל, זה לא מעשיהם של ישראל, זה ישראל, העצם, העצם של יהודים, העצם של הקודש ברוך הוא כל אחד, ובמדרגה הזאת מדברים תיינוק העצמי. תיינוק העצמי זה כפי שכביוכל הקודש ברוך הוא, כפי שהוא בעצם, בלי שום גילוי מדרגת, אמיתיס מציוס של הקודש ברוך הוא. אז שם בעצמיות גוף, בעצמיות של הקודש ברוך הוא, כפי שהוא בעצמוס, אז יש נשומס ישראל שמושרשים בעצמוס. וממילא שם התיינוג זה העצמי של הקודש ברוך הוא, עם העצמי של יהודי בעצם, בלי שום עניינים של מייסה ועבדה. שלמיילו מהתיינוג, כשמקיעו מהתיר והמיצוס זה ישראל. ולמיילו גם מהתיינוג, כשמעביד עשה תשובה. אז יש שלוש דרגות. יש תירו מצווה שאומרו התיינוג למיילו. יש אפילו יותר גבוה, תשובה. תשובה זה הרי וחסידס תמיד, כי תשובה זה מגלה משהו יותר עמוק ביהודי. ובמילא גם התיינוג זה יותר נעלה. אבל זה עדיין לא אמיתיס תיינוג העצמי. למה? כי זה תיינוג שמגיע על ידי איזה דובו. מה התיינוג שמדברים פה? בעצם מציאות של יהודי. הקדוש ברוך הוא, יש לו תיינוג נחז רוח, יש לו בעצם המציאות של יהודי, גם בלי שהוא יעשה שום דבר. היהודי, הנשום, העיד, עצם זך בסדר זעיד, זה הכל. העניין הזה מושרש בעצמו, וזה התיינוג העצמי בעצם המציאות של יהודי. עוד עצום. תיינוג זה הוא בעצמו. פעם שמעתי, היה באמריקה, היה אדמור, שהיה הרבה שנים, הוא היה רחמנא ליצלן כמו צמח, קראו לו
לא שווה רבי, היה איזה, אני לא זוכר עכשיו את איך, היה איזה אדמור שהיה כמה שנים, בסוף יומו, שחמונה לצלן היה, היה איזה מישהו, אחד מהחסידים שלו, היה אצל הרבי פעם, והוא קדוש ברוך הוא וכולי, והוא התלונן על זה, כאילו מה יש לקדוש ברוך הוא, מזה שהוא נותן לבן אדם, להיות במצב שהוא לא יכול לעשות שום דבר, לא יכול לקיים תיר מצווס, הוא לא יכול, חי בגוף במאסר, לא, לא, זה היה איזה שאלה כזאת שהוא יהודי שאל, והרבא אמר לו, אתה לא מתאר לעצמך איזה תיינוג יש לקדוש ברוך הוא מעצם מציאותו של יהודי. זה לא בא לנחם, זה רק בא יש דברים שאנחנו, עצם מציאות של יהודי, מדברים על יהודי שהוא לא, כן, רחמנא ליצלן, מצב, יש, הוא היה מצב שלא יכול לעשות שום דבר. אבל עצם מציאות של יהודי, המשך היה איזה ביטוי מאוד חזק, אני לא אומר את זה מדויק, אבל היה ביטוי מאוד חזק. בסעבות היה רגע אחד של יהודי, עצם מציאות של יהודי בעולם, איזה תיינו, אין סוף, יש לך יש ברוך הוא, עצם מציאות של יהודי. אקופוני, בנגיע לענייננו, אז מה הוא אומר פה? יש את התיינוג תירומיצס, יש תיינוג שבתשובה, אבל יש את התיינוג מעצם מציוסם של ישראל, שזה בעצמוס גופה. ועל ידי מה זה נגיע לאלול? שם מגיע אבות, פצצה, איך זה מתבטא בעבידה? מה זה אומר? תראה, כביש ברוך הוא מתענג מיהודי, נו, מה זה נגיע לעבידה של אלול? אומר הרב, ועל ידי שמערה לא הם פה נמצא חקס, קדוש ברוך הוא מגלה את התיינוג העצמי שלו. זאת אומרת, שתיינוג זה מסגל להודום, המסעיר ברוצן לתשובה. ברגע שיהודי מרגיש בנשמה שלו, מרגיש את התענוג הזה, זאת אומרת, נרגש אצלו, שהקדוש ברוך הוא מתענג מעצם המציאות של יהודי, זה נתגלה אצל היהודי שמתעורר בתשובה. זה מאיר אצלו, כמיים הפונים לפונים, התיינוג בלכוס. זה מעורר אצל היהודי, גם כן אותו דבר. זה המידו כנגד מידו, פונים, מים הפונים לפונים. כשנרגש אצלי, מה זה עבוד שכמיים הפונים לפונים? הוא מציין פה לטניה פרק ממו, כן? שמלך גודל ורוב מראה אהבה עצומה לאיש פשוט, אז אפילו אם הבן אדם הוא ניבזה ושופ וגס וחומרי וזה, אבל מהגדל לאהבה של המלך, או מיסים אז בואי למים, זה יפעל אצלו שהוא כמיים הפונים לפונים. כמו שהמלך עוזב את כולם, את כל הסורים ויורד אליי, אז כבדי אני צריך לרדת, לצאת מעצמי ולהתחרב עם המלך, זה עבוד של הטניה. אז הרב אומר אותו נקודה גם פה. ברגע שנרגש אצלי, מאיר אצלי, המרא, הפונים שריך הקייס, העצמיוס, התיינוק של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא אוהב יהודי בעצם, זאת אומרת שהתיינוק של הקדוש ברוך הוא ביהודי, זה לא תיינוק חיצוני, זה לא תיינוק של עשייה, אלא תיינוק עצמי, תיינוק בעצם, תיינוק שאי אפשר באיפן אחר. אז גם אצל יהודי נעשה אותו דבר ביחס לקדוש ברוך הוא. שהתיינוק שלי בליכוס, זה לא רק אם אני אלמד, אם אני אתפלל, אם אני אעשה משהו, אם אני אעשה פעולה, שם אני אקבל תיינוק. אלא זה המהות שלי. תיינוק שלי בליכוז זה העצם. מה זה אומר שהתיינוק שלי בזה ליכוז בעצם? מה זה אומר? אז הרב אומר פה ועוד עצום. התיינוק בליכוז, ועד שהתיינוק בליכוז הוא עצם התיינוק שלו, וזה ניסן לו יקויח או ידייסר להסגבר על המניאס ועיכובים ולא שוב את שוב שלנו. מה עבוד? ועוד, ועוד חזק מאוד, מה רב אומר? למה זה נותן כוח מיוחד לתשובה? הרי, מה העבוד של כל הלומז והסתירים? למה קשה לנו לעשות תשובה? קשה לנו לעשות תשובה כי יש לנו שני צדדים. יש צד שרוצה להתעורר בתשובה, אבל יש צד שרוצה לישון, לאכול, ליהנות, לחיות חיים. יש לי צד טוב, יש צד רוב, שלגיד שבא משני דרוכים. אז בכל מקום ומקום, בכל דרגה ודרגה, בכל שלב ושלב והתשובה, אז כל הזמן נרגש, נכון, אני רוצה לעשות תשובה, אבל אני גם רוצה עוד דברים, ומשם מתחיל הבעיה, כן? ולכן אנחנו, כן, מתעוררים ונופלים וזה, וקמים ולא מצליחים להשתחרר, וכן מצליחים, ואז עוד פעם, כי כל הזמן יש צד שני, מה נקודת העניין? נקודת העניין אסתוס, שיש נסין הסמוקים גם למשהו אחר.
כל זמן שעניין שהוא לא אליקוס, הוא לא מופרך, אז תמיד יש מלחמה. זה לא בטוח. אולי שם גם, אולי שם אפשר ליהנות גם, למה? כאילו, אז המלחמה הזאת מפילה אותם. אבל ברגע שנרגש תענוג עצמי, מה זה תענוג עצמי? הרי תענוג עצמי פירושו שזה העצם. זה האמת. האמת לגמרי, המוחלטת. באופן שעניין אחר אין לזה שום נסין הסמוקי. אז כמו מצד הקודש ברוך הוא, מה הפשעת של הקודש ברוך הוא תענוג עצמי בליכוס? תענוג עצמי בישראל, סליחה. פירושו שבצד הקודש ברוך הוא, הקשר שלו עם יהודי זה באופן, איך הלשון שמובא במדרש, להחליפו באומה אחרת אי אפשר. יהודי זה המציאות האמיתית, משהו אחר לא שייך. וזה פשוט תענוג עצמי, לא סדר, אי אפשר באיפן אחר. אין משהו אחר, אין יחס אחר, לא שייך משהו אחר. מופרך לגמרי כל עניין שזה לא ישראל. אז מה זה כמה עם הפונים ופונים? אותו דבר. זאת אומרת שנרגש אצל היהודי, שאליקוס זה האמס, זה העצם, אי אפשר באיפן אחר. אז אין, זה שולל את העניין של הלאום הזה, שולל את העניין של הרב בשליל המוחלטת, וממילא, אז זה נותן לך את הכוח לעשות שוב אמיתיס. זה סדר העניינים פה. עכשיו, זה השלושה השלבים. אז דבר ראשון, המלך מגיע לסוד. אז המלך מגיע לסוד, אז זה כבר פועל אצל יהודי, סעיר הוא שירצה לצאת. הוא רוצה לקבל פני המלך. אבל, בסדר, עדיין, אני עדיין במדבור, המציאות של המדבור. אני רוצה, אבל לא, זה לא מספיק. ואז המלך מקבל בסעיר ופונים יופי, אז כשאני נרגש שיש קדוש ברוך הוא, יש לו תיינוג מזה, נותן לי יותר כוח. זה נותן לי כוח להתגבר יותר, כי זה לא סתם, המלך לא רק נמצא איתך, הוא מתענג מהווידה שלך. אז נותן לך יותר חשק. יש הבדל מאוד גדול, אם המורה רק אומר לך מה לעשות, או נמצא שם בכיתה, או שהמורה נותן לך חיוך, ומראה לך שהוא נהנה, שמה מעשה שעשית, והוא חוגג לך את זה, זה. אז ודאי שנותן לתלמיד הבית אומרת. אבל בשלב השלישי, שזה הוות הכי עמוק, הפונים שריך הקייס, זה שאין שום דבר שלא, זה העצמיות, זה האמת, זה הדבר המוחלט, הדבר שאין לזה שום נחתימה. כשזה מתגלה אצל יהודי, אז אי אפשר באיפן אחר. אי אפשר באיפן אחר, אז התשובה היא תשובה טוטלית, תשובה ששוללת לגמרי אפשרות למשהו אחר, ולכן היא תשובה שלמה. פנתם את אבות? אז זה היסוד פה. הרב מסביר פה באור 21, כי אמרנו פה שיש קיום המצווה, ויש תשובה, ויש עצם מציוסם של ישראל. שלוש דרגות. אז הרי מסביר באור 21, מהם השלוש דרגות האלה? מהטיימים על המיילה לבעלי תשובה על צדיקים? חסידס מוסבר. למה בעל תשובה יותר גבוה מצדיק? מוקים שבעל תשובה, אם גם צדיק הוא יכול לעמוד בו. אז מוסבר. שתשובה בוא מצד הנשומה של המיילה מהתרה. יש קשר של יהודי על ידי תרה, אבל יש קשר של יהודי מהנשומה, למיילה מהתרה. זה חסידס תמיד אומר, זה שלוש הקשרים, הרי יש רק שתי קשרים. מה זה שלוש הקשרים? ישראל ותרא, ותרא וקודש בריחו. איפה הקשר השלישי? הקשר השלישי זה ישראל וקודש בריחו ישר. למה היא לא מהתרא? איפה זה מתגלה? בתשובה. יהודי עשה וירס, הוא התנתק. הקשר של התרא הוא שבר. אבל בגלל שיש קשר, יקודש ברוך הוא, למה היא לא מהתרא? לכן יכול לעשות תשובה. לא אחרי, על ידי התשובה, מסגל יש אחר כך, המה היא לישראל עצמו. אז גם תשובה מגלה את העצם של יהודי. לא רק תירו מצווס. אלו, למה במיילר אמר שפה נמצא לך כזה למיילר גם מתשובה? אז זה רבה בא להסביר פה. אלא שאף על בי כן, עניין התשובה הוא רק הקדומה לגילת הנפש על עצמו. כי הנשום מעצמו היא למיילר גם עניין התשובה. תשובה זה רק הקדומה לעורר את העצם. אבל העצם של יהודי הוא למיילר גם מתשובה. כן? כאן הרבה אומר, הוא מציין לשם את תשובה למד. זה מיימר שיש בממורם של תשרי, יש ששם הרב מסביר את הדקות הזאת שיש את העניין של עצם הנפש של יהודי כפי שמתגלה על ידי תשובה, ויש עצם הנפש של יהודי שלמיילו מתשובה. זו סוגיה שלמה שיש בתרא של הרב במיימורים, ההבדל יש תשובה ויש איבחלונו, איבחלונו זה נחלסינו בראש השונה, הרב מסביר את זה גם בלקוטי שיחס, יש בחלק ד' ראש השונה עם כיפו, כמה שיחות של הרב על הסוגיה הזאת. אלקופונים נקודת העניין במיימר, מה שנגיע להווידה, זה מובן.
אפשר להמשיך עוד כמה, עוד חלק. צורך לא, ונשאל הרב עכשיו דמנל מובן שהגילוי שבעלו לא רק נסכח להוויד. לפי זה עכשיו, ביור נפלא, הרב תירץ, למה כל פרט במושל של אלתר רב נוגע לאלו? גם זה שהמלך מקבל ספר פלניופס, הכל זה נגיע לעזור ליהודי בעביד עשה תשובה. זה תירצת יפה. אבל זה עורר שאלה חדשה. יש פה סתירה, אם ככה, להתחלת המים. אלתר רב מתחיל אני לדידי ואומר שאלו זה היסרוס הדלטת, אלו זה עביד וכיח עצמי, לא כמו ניסן. דווקא אלו זה אני לדידי, עביד עשה אודו. איפה פה אני לדידי? לפי הביור הזה, זה הכל דברים שמלמיילו נותנים לך את היד. אז למה זה נקרא אני לדעידי? בוא נקרא בפנים. למענה על מובן שהגילוי שבאלו לא רק ניסים להשכיח להביד. וכשהמלך בסוד יש לה הרשוס והיכולת לכל אחד להגיד לספונו. זה לא כל כך כזה תמים כמו שזה נראה. זה נראה כאילו, זה רשוס ויכולת. המלך נמצא, אבל הוא לא עושה שום דבר. אתה הולך לעשות את הכל. ככה היה מואשמה בתחלת המיימר. אבל לפי הביור שהרבי הסביר עכשיו, זה לא ממש, זה לא רק שזה לא ממש, זה ממש לא אותו עניין. אלו גם מאיר הרסוד. על ידי שהמלך מקבל את כולם בסבר פונים יופי, זה לא רק שהמלך נמצא. אמרנו שכל תנועה שאתה עושה, הוא מקבל אותך בסבר פונים יופי. אז זה לא, הדבר כזה זה לא רק כוח, זה מעורר. ובפרט, על ידי שמרא פונים סייך הכניס בכולם, הוא מגלה להם את התיינוג העצמי, גם זה הוא מגלה. זה הרי מאיר הרסוד מה שיש תשובה שלמה. ואף עוד מכן עבדה באלו לי, אני לדעתי עבדה סודם. איפה פה אני? למה זה נקרא אני לדעתי עבדה סודם? זה לא עבדה סודם, זה יסרוס את זה לילה, זה גילה ולמיילה. יש להיסיף. רבי, מחזק את הקושייה. דעניין זה שהגילו את אלו לא רק ניסי נזכח עליו גם מאירו, מובן גם בכלולוס ינם אלו בסודם. לא רק מהפרטים שדיברנו קודם. מזה שהוא מקבל בסבר פונים יופי, שמר פונים סייך הקייס, נהיה השאלה של חיירה זה כבר גילוי, וגילוי זה מלמיילו, איפה פה עביד הסודום? אפילו בלי העניין הזה. אפילו עצם העניין שהמלך מגיע לסוד, גם בלי המקבל, בלי המר, עצם העניין שמלך מגיע בסוד, זה לא כל כך עניין של... זה מאבד את העניין של אני לדידי. וכשהמלך בסוד, הרי ניסף שעוז יש לכל אחד הרשות זה היחילס להגיד בפני המלך, הנה הידיע שלו עם, שהמלך הוא בסוד, בעיסי עמוקים שהם נמצאים, מאיר הרץ לו מסרוצן, להגיד לספני המלך. בן אדם נורמלי, כששם, נכון שאין פה את הכסר מלכוס, אין פה את הביגדי מלכוס, זה אני מבין, אין פה גילוי אליין, אין פה רי ממוס. נכון, אז בפרט הזה אתה צודק, אז תשרי יש יותר מלמיילו למד. אבל בלי הרי ממוס, בלי זה, בן אדם נורמלי, כן? איש נורמלי, אפילו איש פשוט, כשהוא שומע שהמלך מגיע לסוד. ולמה הוא מגיע לסוד? סתם ככה, מחפש שם, רוצה ללכת לישון. המלך מגיע לסוד, למה? כי הוא רוצה לתת לכל אחד אחד את האפשרות לגשת אליו. נו, אז מה זה נקרא? זה לא יסרוס את הלילה. זה לא... הרי הידיע של העם, שהמלך בא בסוד, מאיר רצס הרוצה להגיד לפני המלך. זה לא סתירה למה שהרב אמר בהתחלת המים. זה לא סתירה, זה רק שאלה. נכון, אני הבנתי בהתחלת המים הרב חילק בין מלך ליכולוי מלך בסודך. החילוק הזה נשאר. מלך ביכולוי זה גם בלי שאתה תעשה כלום, הרממו של המלך בדרך ממילא מפילים אבירו. אז זה לגמרי מצב למעלה. פה, לא, אין רממו, אין כסר, אין לבוש, אין איכל. אז המלך הוא נראה פשוט, אז לכן, אז אין פה משהו לגמרי מלמעיל. נכון שאני צריך לרצות, כמו שהרב אמר קודם. אבל אתה צריך רק 2 סנטימטר של שכל לחשוב על הקמיים הפונים ופונים. שהמלך ירד אליך, בשבילך הוא ירד. נו, אז בוודאי, בטבע אודום, כמו שאלת רב אמר בטניה, קמיים הפונים לפונים זה טבע. זה לא פסבורות של הווידה של יגיע. ולמה זה נקרא אם ככה אני לדידי? כמו שהרב מסביר באור 24, תקראו בפנים, בוא נראה בפנים. זאת אומרת שיש פה שתי שאלות במאי, שתי פרטים בשאלה, לא היו, הרב מסביר. דמאפרוטים שמייסיף שמקבל בסבר פנים ואופסים מר פנים, שיח הקייס, מובן רק שהגילוי מלמיילו שבאלול פייל, שהרוצן להגיד בפני המלך יהיה בתקף יסו.
הפרטים של פונים יופי, פונים סייך הקריס, נותן כוח שהרצון יבוא בגילוי, כמו שהרב אמר קודם, להתגבר על הניסיינס. אבל מעניין המלך בסוד מובן, שהגילוי מלמי לפועל גם מסרס רוצה מלכתחילה. אז אם ככה יש פה, הרי יש פה שתי שאלות בפנים המים. שאלה על העניין של מה הרי פונים סייך הקריס וקרס ופונים יופי, ושאלה על עצם העניין של המלך בסוד. ששני הדברים... הרב התחיל הפוך, הוא התחיל קודם כל מאמר פוני סייך הקויס, כי זה גילוי. ואיך זה מתאים עם אלול, שאלול זה עבד הסעודם. ואחרי זה הוא שאל, שגם כלול עושה העניין של הסעודם, וכי יהיה זה מעורר. ואיך זה מתאים עם העניין שלו. בעורר הרב אומר גם הפוך. בעצם העניין של מלך בסוד, זה מעורר את עצם הרוץ לעשות שובה. לא רק הפרוטים שאחרי שתורת ברוצן תוכל להתגבר על הניסיינס. ולכן השאלה על העניין של לעשות את זה יותר חזק בפרט אחד, איפה פה העניין של אני לדעידי? כל הרצון שאני באלול מתעורר בתשובה זה בגלל שהמלך נמצא בסודה. אז למה זה נקרא אני לדעידי? וכאן הרב אומר חידוש נפלא, שזה עושה מהפכה בכל ההבון בעניין של אני לדעידי, כפי שהבינו לחיירה עד עכשיו. מה הרב אומר? יש להם הרביו בזה. שהרוץ של העם להגביל את פני המלך, זה שהעם יש לו רצון לקבל את פני המלך בשדה, הוא מצד עצם מציוסו. זה לא נכון שבגלל שהמלך מגיע, לכן יש להם רוצן. לא, לא מסכים. זה רבי שולל מה שהוא אמר קודם. זה שיהודי רוצה לראות את המלך, או בפשטוס גם מלך בעם, קודם כל במושל. זה שהעם רוצה לראות את המלך, זה לא בגלל שהמלך הגיע לשדה. הרצון הזה נמצא בהעם בטבע. עם רוצה לראות את המלך. זה עניין שנמצא בטבע, בעדנה, כמו שאומרים, באדם של, של עם, שהם רוצים, הם רוצים לראות את המלך. זה נמצא בעצם מציוסם. למה זה ככה? זה לא פה. דקיוון שהמלך הוא הלב של כל העם. זה כלל במלך ועם. הרמב״ם אומר את זה בנגיע יחס מלוכים, בנגיע לכל מלך. כלל ביחס מלוכים, הרמב״ם כותב, מלך הוא לב ועם. זה גדר המלוכה. רב מסביר את זה על פי ניגלה, יש בלקוטי סיכס, הוא מציין פה למטה, למה מירי במלכוס חייב מיסה, למה כל כך גרוע, תנועה אחת. כי בעצם היחס של עם ומלך זה לא יחס של כל סוג יחס, זה לא יחס של רב ותלמיד, אב ובן, זה יחס עצמי. בלושן הרמב״ם זה שהמלך הוא לב העם, זה הלב, הלב זה אני, זה אני עצמי. ולכן התקשרותם למלך הוא בעצם מציאותו. אלו, אז אם ככה, אני רוצה לראות את המלך, כי זה העצם שלי, מה זאת אומרת? לא צריך שיוררו אותי. אז אם ככה, מה זה כל הסיפור של המלך בסוד? אלא שמקום מוקים, כאשר המלך והעם הם בריחו כמוקים, איפשהו שהסקשרו סום שלהם למלך, ובמילא גם הרוצן שלהם להגביל לספונו ויהיה בלם. מה שקורה זה משהו טכני. במשך הזמן שהמלך נמצא ספון באומון, והעם נמצא בקצה המדינה, באיזשהו מקום פינוני דחס, אז, ולא חושבים על זה, ולא מתעסקים, ולא רואים. אז במשך הזמן, הרצון הזה, העניין הזה, ההרגש שהמלך הוא הלב שלי, נרדם. לא שזה לא נמצא. זה נמצא, אבל זה לא בגילוי, זה בהלם, זה לא נרגש. זה על דרך כמו שאלתר אמר בביתניה, שיהודי שוכח אבוס אל אהבי. מה הפשט שוכח? זה לא שאין לו אהבי. הוא שוכח שהוא אוהב. זאת אומרת, מצד הרוח שטוז וכו' וכו'. אז הוא שוכח שיש לו את האבי, אבל גם אז יש לו את האבי. הוא פשוט, בגלל הריחוק, הוא שכח מזה, הוא שכח שהאבי נמצאת אצלו. Yeah. על דרך זה, יותר מזה, מה שאומרים פה, שהיחס במלך הוא יחס עצמי, אז יהודי, העם תמיד רוצה להיות עם המלך, אלא מצד הריחוק המוקים, אז הרצון הזה, העסקה שוס מתעממת, כאילו נחלשת, ובמילא גם הרצון שלהם לא גלו. והידי שהמלך הוא בסוד, ואיסי המוקים שאין מצוא עם הרוצנו בגילוי. אז אם ככה, מה היחידוש פה? אז זה אני לדידי. זה לא המלך, זה אני.
מי שרוצה להתקרב אל המלך, זה אני, זה אני האמיתי שלי, זה מה שאני באמת רוצה. חידש אלו לא נותן לך משהו מלמעלה. חידש אלו עושה שיתגלה מה שאתה בעצם רוצה. זה פירוש חדש בכל המילים, אני לדוידי. הבנה אחרת לגמרי, אני לדוידי. אני אגיד במילים אחרות. בפשטוס תמיד לומדים מחסידס. אלו זה אבי לוקח עצמי. ניסן זה מלמעלה למטה. אז בפשטוס אנחנו מסבירים. ומגיע חידש אלו, אז פתאום אתה מגלה שאתה גרוב יונג, ואתה יש, ואני, מי זה אני? אני זה הבמה, אני זה החיימר, אני זה הלווסטר, אני זה הבן אדם שנמצא רחוק מקדוש ברוך הוא, אני הרשע וכו' וכו'. איך כותב פרידיק הרבי בליקוטי דיבורים, שלפני הבעל שם טוב, יהודי היה מגיע לחידש אלו, אז דבר ראשון, חידש אלו, צריכים לעשות תשובה, אז הוא התחיל לקרוא לעצמו רושם. זה התהליך, אני רושם, ואז הוא נהיה מורש חיירה, וזה היה אלול, המורש חיירה דיקר אלול, שלפני אחסידס, לפני העניין של חי אלול. זה אני, ואני הזה צריך עכשיו לעשות חשבון הנפש, כדי לצאת מהאני הזה ולהתקרב לדודי. זה הפירוש. מגיע הרב אומר לו, הפוך לגמרי. מי זה אני? אני זה אני האמיתי, שזה שיהודי בעצם רוצה להיות עם הקדוש ברוך הוא. זה אני האמיתי שלך. אני זה שאתה עם של המלך, והמלך הוא הלב שלך. ובמילא אני האמיתי שלי זה, זה שרוצה כל הזמן לקרב בפני המלך להיות איתו. במשך השנה זה הריחוק וכל הזה, פעל שנחלש אני הזה התעלם באיזשהו מקום. כשהמלך מגיע לסוד, אז זה לא שהמלך פועל עליי. המלך מגלה, זה העניין של המלך. זה לא מיילו למטה. להפך, זה שמתגלה מי הוא אני האמיתי. אני רוצה לעשות תשובה. אני רוצה לקבל את המלך. אז אני לדעתי. וזה ההבדל במלך לסוד, המלך ביכולי. כשהמלך הוא ביכולי, כשמדובר על מלך שמגיע עם כסר, ומלך שמגיע עם איכול, ועם אומון, ולבושים, אז לאו דווקא שזה אני. זה לא, יכול להיות גם, אבל לאו דווקא, יכול להיות שזה הגילויים, העניונים, הרממו, זה פעל עליך, הספיילוס. אז זה הדבר שאתה רוצה. על דרך כמו שאלת הרבה, הרבה מביא במים, מביא עם השטויוסו. יש את העשירים שרוצים את השירוס, הם רואים השירוס, הם רואים את היכולי המלך, וחדורים, והאיצרס, והאיצרס תופסים אצלה מקום, וזה מה שהם רוצים. זה הגילויים שלה. וזה, אז זה מלמעלה למטה. זה לא אומר מי הוא אני שלך. מה שאין כן באלו שאין את הגילויים, אין את העניינים, זה יש עצם מציאות המלך. עצם מציאות המלך זה מעורר את העצם המציאות שלי. שאני בעצם רוצה להיות עם המלך. זה לא בגלל שהמלך הוא משהו עצום. ואני הזה, זה הווידה של אני לדידי, שזה הווידה של אלו. על דרך זהו בעניים של שהיסייר הרוס לתשובה. אבו על ידי גימל סחמי שבאלולו, שעל ידי הגימל סחמי מסגל להרוצן הפנים מדי ישראל, מה שיהודי בעצם רוצה. כמוב, גם מהמובויה, בהמשך המים הלך המושל המלך בסודה, תשם כאילו רישיס, כל הגימל סחם כאירון וכללוסם. לכן, אל תראה, ולפי זה מובן כל ההמשך הריחוס הלושן בלקוטי תירה. שהוא מתחיל להסביר שיש את השם כאיל, ידגים לסרחמים, זה התחלה מתחיל בשם כאיל, ושם כאיל זה שורש כל המילי סרחמים. בעניין שם כאיל הוא ערן סוף ברוך הוא ממש, כמו שקוסו כאילה ויור לנו, דאיר הוא כמו יועצם. מה הפירוש ערן סוף, הער זה גילו יועצם שהוא כמו יועצם. כמו, וכמה מקיימס, אחילו בין אלה שפע, שפע הוא שם משפיע מצמצם מהצפר המקבל, ער הוא מן המויר. אז מה זה כאיל, כאיל זה ערן סוף שהוא מן המויר, אז גלוס עצמוס. ובכל אחד מישראל, מהיר גילו זה. זה יהודי. יהודי הוא, יש לו בגילוי את הקהיל. ויסעירו מזו, שהגילוי זה שם קהיל וכל אחד הוא השר. והמייסר שמכיר בו, ישראל לא יסעס יוצר קהיל. יש את השר, מי השר שלי, מי הבעל הבית אצלי? הקהיל האירנסוף. והיוד, יוד זה התמידיוס, כמו שמביא למטה בור 31, שיוד זה מראה על תמידיוס, שזה כל הזמן נמצא אצלו. וזהו שהביטל דליקוש וכל אחד מישראל הוא ביטל של המיילו מתעמד אז, כי בישראל הוא גילו ירן סוף ברוכס ממאמה של המיילו משטר שלוס, ועל ידי היו דגים ומידס הרחמים שבאלו, שריש איסנו מקרן חלולוס אנו קייל, מסעירר ומסגלה, בחינס קייל שבכל אחד ואחד מישראל. אז זה העניין. וזהו שעבד את האלו ליעני לדידי, אף שישעירר עושה על ידי הגילוי מלמיילו, כי הגילוי מלמיילו רק סיבה שעל ידי מסגלה ירוצנו פנים ידי אודם. זה התירוץ של השאלה.
נכון שיש פה מלך בסוד, ויש פה פנים יופת, פנים שיח, הכל סגיל ומיילו, זה הכל סיבה. העניין פה זה לא הגילוי. העניין פה לגלות מי הוא האני האמיתי. והאני האמיתי הזה, זה העניין של חידש אלול, שאז מתגלה מה אני בעצם רוצה. יש פה האור אחד שלא קראנו, אבל זה מאוד חשוב, ש-25, yeah, ובפרט על ידי ההסברנו שכבון עשה מלך בירידו של הסוד, היא בכדי שגם אנשי הסוד יוכלו להגביל לספונות. כל המטרה שהמלך ירד זה בשביל זה, שיהודי יתגלה אצלו הפנימיות שלו. ובשביל זה הוא מבטר על גילי כסמחוס ושמחוס. הייתי זה יסר, הייתי יסר כמה ימים הפנים לפונים, הרוצה להגביל לפני המלך. אז הקופונים עד כאן זה ביור על העניין של אני לדידי באופן נפלא, עצום, עמוק, איך הרבה מסביר לנו מה יעבד של חידש שלו. עכשיו נשאלה, נשארת רק השאלה של התחלת המיימר, מה עושה ודוידי לי באלול? כל זה אני לדוידי אם ככה. למה אני לדוידי ודוידי לי ראשי טייבס אלול? גם ודוידי לי. זה היה השאלה שהרבה שאל. את זה עכשיו הרבה יסביר בסעיף זיים וסעיף חס, בעזרת השם, בשיעור הבא.